אוקיי, רגע. הוא אמר שהוא עייף, הוא לא ישן כל הלילה, בגלל שהוא היה איתה. הוא טען שהוא רעב, כי הוא פשוט לא הספיק לאכול שום דבר, הוא כל היום היה אצלה. ואני מחייכת אליו ואומרת איזה יופי. 7 דקות של נסיעה, אלו 7 דקות הכי ארוכות שהיו לי בחיים. הוא תיאר לפרטי פרטים תגובה שהוא כתב באינסטגרם לתומך פלסטין וקיבל 100 לייקים. ואני מחייכת אליו ואומרת כל הכבוד. הקפה שלי פושר והוא מעמיק וממשיך לדבר על כל מה שעושה לי חרדות. פגישה שנייה זה חודשים, אמרנו שאין כמו להיות חברים, אנחנו כל כך טובים בזה. ואני מחייכת אליו והוא אליי. סיפרתי לה שאת עוד בחיי. סליחה אם הגעתי מסטול מדי, זה לא הגיוני שכבר יש לך מישהי אחריי. זה לא הגיוני שאתה מתקדם